תראה, הדבר החשוב ביותר שאני רואה כאן זה הרעיון של ראש הממשלה לעיתון על הים, העיתון הבחרני על הים. הוא פורסם היום בבוקר, ושם, הדברים שהוא אומר שם זה פשוט, אם היינו מסתכלים על זה מהצד או היינו צד שלישי, אז בהחלט היינו קוראים לזה פרובוקציה בפרצוף של האיראנים. הוא מגיע לכאן, ללב המפרץ, מדבר לעיתון בחרני ואומר, יש לנו יכולות צבאיות מאוד מאוד טובות, ואנחנו נעמיד אותן לרשות הידידים שלנו אם צריך, ככל שידרש. אוקיי, בעצם מה הוא אומר? הוא אומר, היכולות שלנו עומדות לרשות הבחרנים, והוא אומר את זה כאן ממנאמה. עכשיו, הדבר הזה נתפס באיראן, לא צריך לשאול את האיראנים איך זה נתפס אפילו, זה די ברור, נתפס באיראן כאיום על האיראנים. רבותיי, אנחנו, הבחרנים, ועוד כל מי שנמצא כאן באזור, האמריקאים, הבריטים, הסעודים, יד אחת נגדכם, והנה אני בא ומצהיר את זה בגלוי ובלי אפילו להסס, ואני לא מחבס את המילים. והבחרנים מרוצים ממסרים כאלה שנאמרים ככה בכל? ודאי, אמרו לי הבחרנים, כל בחרני שדיברתי איתו, אנשים שהם מבינים עניין או קשורים לשלטון, אומרים, זה בהחלט דבר שאנחנו מאוד שמחים, לא אומרים את זה בצורה מפורשת כזאת, אבל בהחלט אנחנו צריכים, ואחד מהם אומר לי אפילו, תשמע, לא היה עיתוי טוב יותר מהעיתוי הזה לומר לנו את הדברים האלה, כי החותים שדרגו את המאבק שלהם נגד המדינות האלה והתחילו לתקוף גם את איחוד האמירויות. הבחרנים יושבים כאן וחוששים שגם הם יהיו הבאים בתור באיזשהו שלב. והנה מגיעה ישראל נוספת, נותנת עוד קומה או שכבה על, אני קורא לזה, התיק הביטוחי של בחרן, נוסף לסעודים, נוסף לבריטים, נוסף לאמריקאים. היא באה והיא אומרת את הדברים הגלויים והברורים ביותר של בחרן, בוודאי זה בעיתוי הזה שבו איראן גם פעילה בים הערבי, תוקפת ספינות, החוטים שהם ידה או זרועה ארוכה יורים לעבר איחוד האמירויות, ודאי שהבחרנים יכולים להרגיש שביעות רצון מהצרות האלה. אחרי הגל של הסכמי אברהם, היו ניחושים מי הבא בתור, מי הבא בתור, יכול להיות שזהו לבינתיים? כן, בהחלט יכול להיות שזהו. יש דיבורים פה ושם על נסיכות אומן, אנחנו רואים שהיא מאססת, ובצדק מבחינתה, יש שם שליט חדש, הוא רוצה לבסס את השלטון שלו קודם. מאוריטניה הרחוקה, היו לנו יחסים איתם. זה נחמד עם מדינה בליגה, חברה בליגה הערבית, מדינה, כן, ויש דיבור על אינדונזיה, כרגע, מדינה המוסלמית הגדולה ביותר. כמו שאתה רואה, הדיבור הוא מאוד מאוד מתמשך, אינטנסיבי, אבל לא קורה. אם השאלה שלך מסתירה איזושהי תהייה לגבי סעודיה, אני חושב שאיתה אנחנו נצטרך לחכות. יש לה מניעות רבות, והמניעה הגדולה ביותר שלה זה המלך עצמו. המלך הוא בנו של המייסד. הוא איש באמת, אמנם זקן וחולה, והבן שלו מנהל הרבה מאוד, אבל כל עוד הוא איתנו, ההנחה היא שהוא לא יפעל בכיוון של ישראל. אבל הנה, אנחנו הגענו לפה בטיסה מעל סעודיה. אומר לי בחרני, מבין עניין היום, שיושב כאן במנאמה, אומר, אם אתם טסתם מעל סעודיה, זה שלום מבחינתכם עם סעודיה.